חדשות ספורט יום שישי 11 בינואר, החלוץ אילון אלמוג סיכם את תנאיו בקבוצת ביתר ירושלים. העונה הושאל מקבוצת מכבי תל אביב לקבוצת ביתר תל אביב. נאחל המון בהצלחה לשחקן המצוין הזה. בטוקיו עוזב את קבוצת מכבי תל אביב בכדורגל. לואיטה האריך את חוזהו בקבוצת הפועל באר שבע. קורות עוזב את קבוצת הפועל באר שבע וצפוי כנראה לשחק בקבוצת אריס סלוניקי. מנור סלומון חתם רשמית בקבוצת שכתר דונצק האוקראינית. היום בליגה הלאומית ניר רמת השרון הפסידה 1-2 להפועל פתח תקווה. מרמוריק הפסידה 0-1 לאפולה. נצרת עילית ומכבי אחרי נצרת נפרדו בשוויון 0-0 וכך גם קטמון מול עכו שוויון 0-0. אשקלון ניצחה 1-0 את ראשון לציון בשער בסוף המשחק. מחר במשחק מרכזי של מחר בליגת העל הפועל באר שבע תארח את מכבי חיפה. ביום שני יהיה הדרבי התל אביבי בו תארח הפועל תל אביב את מכבי תל אביב במושבה בפתח תקווה. אתמול בשמינית גמר גביע המלך הספרדי גומלין הודיעה לבנטה ניצחה 2-1 את ברצלונה. את הגומלין תארח ברצלונה בשמינית גמר גביע המלך הספרדי היום ביורוליג צ'סקה מוסקבה במכבי תל אביב. עד כאן חספות טובות.